להזמין פגישה עם בנקאי זה הרבה יותר נוח. איך מזמינים? נכנסים לחשבון באפליקציה. לוחצים על הבועית מצד שמאל למעלה. בוחרים בהזמן פגישה. קובעים את מטרת הפגישה. ובוחרים לאיזה סניף הכי נוח לכם להגיע. זה עדיין המספר שלכם? אם לא, זה הזמן לעדכן. לבסוף בוחרים את הזמן והמועד שהכי מתאים לכם לפגישה. וזהו, קבענו. נתראה בקרוב. לאומי, הכי נוח.